כן, הקרב אומר קדיש, הקרב אומר קדיש, בכבוד. שבח! פאר רמם! אדר! כולם מונים יש מרבה לשם מחוד קדושה ברכות. לכוון. וזה לרפואת מרב מרים. בת רינה. אמן ואמן. ומחיית זרע המלא. אמן. הכיסא יהיה שלם. בעזרת השם יתברך יתבטלו כל הגזרות הפשוט והרעות מעט מרב מרים בת רינה. אמן. שדה ישלח לרפואה שלמה. אמן. אמן. חטאנו, אבינו, פשענו, והרינו מתחרטים אחר עתה הגמורה. והרינו מקבלים עלינו בעזרת השם יתברך מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך. שמעת בקולו. וינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו. וינו עם אדוני אלוהינו מעשה ידינו. גונן עלינו מעשה ידינו גוננו. אנו לאה וליה עינינו, הכל החי העולמים. אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועל מה דברה חירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ביקרה ומשיכה. אמן. חייכן וימיכן ובחיית אכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב ומורה מה. מתנשא ויתדה וידלה וידלל שעמד הקודשה ורכבו אמן ועולה מן כל מיכתה שירתה תשפחתה ונחמתה אדם אירן ועלמה ואימרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון תעסקים בו ראית הקדישתה דיברת ובכל אדם ואדם ילנה עולנו חנכינה וחסדה ורחמה מן קודם ומראה שמה ורעב אמו אמן אמן ישן אמר הבא מן שמיה חיים וסמה וישועה ונחמה שזבר ורפואה גולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו חלמו ישראל ואמו אמן אמן ושלום אמו ואבו ורחמה ויעשה שלום עלינו ועל כולם ישראל ואמו אמן לפני שמתחילים לתהילים, מזמור שיר ליום השבת ביחד. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמחה עליון, להגיד בבוקר עושה חבר ולחברות, ולעשרה לנבל, יום הכיום. מגעת לו. מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך, כשבר לא ידע, וסיסי להבין את זאת, לפרוח לשעים כמו עשב, ואין זדקות פה להאמן, ואין שתמי שם מדם עדיה, אתה מרום לעולם, אדוני, כי אוי, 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 אוי
עוד. חברים, אני מרחל, רוצה להגיד גם אשת חיים, בסדר? בעזרת השם יתברך, אשת חיים נמצא מרחוק. אשת חיים נמצא מרחוק. כן, עליו טוב ולא רק, עולים וחייה. גם שעצה לרופשתי, ודאי, אז מרחבת כפיה. דגון יעצור, אם לך כתלמה, אל תקופות לילה, ואתה תשת לשנת המרחוק לנעמותיה. שענו כזה דבר כחיר, שבית הפעיה לנרקה, אגב עוד מותניה, דם בזרעותיה. אבא גידו סלבה, ואיך בבלילה נראה, ידיה שלך בקישו. וינו המתילים, חבוד. וינו המדונאי, וינו המדונאי, אלוהינו הנמצאים, כולנו הנמצאים, כולנו הנמצאים, וינו המדונאי, אלוהינו הנמצאים, כולנו הנמצאים, כולנו הנמצאים, איך נקרא? כולנו על אדוני, חלקי אדוני אמרתי, חלקי אדוני, חלקי אדוני, אם אני אשמור לך, אני הייתי בנך, בכל לבחונן, יאי יאי יאי, להשיב הרגע, רואית מעמד יש, לא שכחתי, בוא נראה לנה, חבר אני יודע דרחב למשה לבני ישראל אני שוגר כאן תפוע עליי שקר סדים אני וכולי לצור תיקודך תפס כחלף איתן ודוב איש אני ויוריון ונכהל והרגיל עליו דבר הוא ולא חפץ ואחר נחג לבין השמן ועצמו ידעתי כי צלף משפטיך אני אומר אני תהן הנה חזם אני כן אותי חייבתי ובאולי רחם אליי כי תרחה שעשורה להוציא לחם, יין ואמונה מי שברך רבותו לאברהם יצחק ויעקב יברך את הרב הצדיק הקדוש ואת כל התלמידים שלו שמשם יעבור שכל התפילות שלהם יתקבלו ברצון פי מיליארד ויהיה גאולה שלמה אהבת חינם וכל מי שאני חייב לו כסף וכל מי שהרב חייב לו כסף שהשם יעבור שהשם יביא לכם עשירים מיליארדרים תוכלו לחלק לא רק עופות ודגים ובשר שקים יפים עם חתימה אבל לא תרשום את הסכום האנשים ירשמו ומה מרוך תאהב אותך ביקורים בנימין בואו כולנו נגיד תודה רבה לאמא כולנו ביחד
ויופואת יהודי שהחזיר 10,000 בנות בתשובה. הללויה עודי אדוני בכל לבב בסוד השערים ואור הידע ואור הגדולים במעשה אדוני דורשים בכלוב תהיה מודבי האדם הכל עובדי חדות ישראל זכר עשה נפלא עוד אבחות ורחום אדוני כל הניסים, כל הישועות, כל הברכות, כל ההצלחות. תודה רבה לאמא בשבע שפות. תודה רבה לאמא, הצרפתית, שוטר, ברוסית, פסיבה, בצ'ניב, צ'וב צ'ונצ'י, באנגלית. אקסלנט, אמא, את הכי טובה בעולם. גאולה שלמה! אם את תפתחי את הדלת! אם לא נשבור אותה לדלת! אמא, אם לא נחפור מתחת לדלת! אמא, תודה רבה שאת מתפללת עלינו 5,000 שנה! תמשיכי עוד 5,000 שנה! חנוכה, שיהיה גאולה בחנוכה זה, די! ערבים קיבלו 53 מיליארד שקל, אתה תקבל 53 מיליארד שקל. הייתה יהודה לקודשי סרטון. אל תשריע לי, אני יודע משהו. היה נער, היה נוס, היה זה ניסוב לאחור. כאילו חיילים ירוד נצון, בא לך הים כי תנוסי ירמי, ניסוב לאחור. הערים תרגדו חיילים גבעות גבני צאן מלפני אדום חולי ארץ מלפני לאור יעקב כן, בבתיך גם במים אחד המשלמנו מים לא לנו, אדוני לא לנו ילד בן הספר המלך החזירה לבתיך למהמור והחוקר אחד המשלמים לכל סוגים מהחוקים איי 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 ארץ לכן להביא את אותך אוי שמוק נחת על הסתבים משפטיך ארץ ימסית זית משפט בצד הגבלת על נחיים ולחיים הרוב בבתיך לתום להשיפון יאללה שמצדים העיניים ישוע אתך אדוני ביטחו באדוני עזרא מגן עמו אדוני זכרנו יברך יברך בית ישראל יברך את בית אהרון יברך את בית אהרון יברך את אדוני, יוסף אדוני עליכם, עליכם, עליכם ועל בניכם. יוסף אדוני עליכם, יוסף אדוני עליכם ועל בניכם. יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם. ברוכים אתם לאדוני יוסי שומם בארץ, השומם שומם לאדוני. והארץ נתן לבני האדם לא המתים, הללויה, ולא כל יורדת ומה באדם, ומה רכייה. מעתה ועד עולם, הללויה. וירד אדוני, וענב, ויתב עם ראשם, ויקרא בשם אדוני, ששם נאמר. Hey, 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 hey,
את מרה מיה בטרינה, אל שדי העקור ממנה כל חולי ומחלה. אמן! ואותה רפואה שלמה. אמן! רפואת הנפש. אמן! רפואת הגוף. אמן! בזכות עם הרחל. השכינה הקדושה. בזכות רבי שמעון בר יוחאי. אמן! ורבי אלעזר בנו. בזכות רבי מאיר בעל הנס. אמן! אלהד מאיר ענני וירד אדוני בענן ויתייצב עם ראשם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני הצנה ויקרא אדוני לרפואת, לכוון בה יש מרבה לענייה הזאת לרפואת שלמה למרב מרים בטרינה יתגדל ויתקדש שמה רבה אמן ועלמה דיבר החירותה וימליך מלכותה ויצמח מוקנה ויקרה ומשיכה אמן חייך וביענכן וחייתך על בית ישראל מעגלה ובזמן קרים ומועמד אמן שעמד הקודשה וריחבו אמן לעילה מן כל ברכתה שירתה משבחתה ונחמתה לאמירן בעלמה ואימורה מה אמן ושל המערה בא מן שמה יאה וסבא משורה ונחמה ושתמה ופועה וסליחה וחפרה ורבח בהשנה לנו חלמו ישראל, נמרו אמן. אמן. זה
שלום עם אומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואם הוא אמן. אמן. יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, תשלח רפואה שלמה לאמא היקרה, אמי אמתך, אמי המלכה, זהבה בת אסתר, את שדי ישלח לה רפואה שלמה. אמן. אין הרפן עלה, בכלל כל חולי עמו ישראל, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אין שדי יקיים בכל אחד ואחד מישראל, מקרא שכתוב אין הרפן עלה, אין הרפן עלה, אין הרפן עלה, רפואה שלמה, ואתם מדליקים באדוני אלוהיכם, כולכם כולכם בעזרת השם יתברך, ניתן לך אמרנו, בעזרת השם יתברך, כן, בעזרת השם. סדר הברכה. כיסא. זה מה שלי, אבא? בבקשה, איזה רב. סדר הברכה, בבקשה. זה הברכה הכי חשובה מאוד, יותר גדולה מצדיק, מודיקת צדיק גדול. נשים, נשים שני ידיים, כל הנשים. נשואים, נשואים, שני ידיים, שני ידיים. שרות מקיפות יהיה לו מזרד השם. וברור השם יש לו פה הרפואה שלמה, הוא יוצא מבית חולים. אבל כולם לברך אותו שנייה, כולם להגיד שלוש פעמים. זכריה שמעון בצלאל. זכריה שמעון בצלאל הכהן. אין הרפואה, אין הרפואה, וגם לי שהייתי מיליארדר. השיר גדול. ונהייתי עמי מרוב. בואו, חשב שאני יכול לנשק את הרע ולחייב. לא, זכית. רבו, דברך אם חסר, מה טוב? שני ידיים, רמוש ישי, שני ידיים. שכולכם תזכו להדליק נרות חנוכה בבית המקדש! ורחל אימנו תשבור את כל הדלתות! וכל אחד ואחד מכם יקבל את 53 מיליארדים מרי זהב! נהנה! אלוהינו, אלוהינו,
ויתן לך אלוהים, מכאן לשנה מתחושה היה לתרות וגם לתרות יעבדו רבים, יצערו לך רבים ויהיה מדעי, יצערו לך בנבוך, אורך הרבים ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה כי עדך אדוני אלוהיך הופכי ואתם ודגים באדוני אלוהיכם הם כולכם היום לילדים חתונה בקרוב רבי שלמה, רבי שלמה בזכות אמא רחל רבי יאיץ בקרוב בעזרת השם יתברך רגע רוצים לברך את ארגון צמח שבי נשמה של קדוש, רבי יאיץ היקר שמעון בן רוזי והרב ארנון בן אסתר ארגון צמח שבי שפועל ועושה מהפכה גדולה בדור לטובה ולברכה לקבל משיח ברחמים אמן את הגאולה ברחמים אמן להפיץ את הזוהר הקדוש בארץ ובחוץ על הארץ יהי רצון מלפניך יהי רצון מלפניך שמע שקדוש, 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 ש
שבעת שם השבי בן ישחי בעזרת השם, שבעת שם השבי, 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 שבעת שם
כזאת אלפים, זכות התורה וזיכוי הרבים, יגן עליכם ועלינו. אלף המגן, אמן ואמן.